מה שהביא אותי לסבבה זה בעיקר להכיר חברים חדשים. יש לנו הרבה פעילויות, הולכים לים, לבריכה. זה הזמן איכות שלי עם כל האנשים שאני אוהב. זה ממש קבוצה מיוחדת, בלי שכל כך התכוונו, היא הפכה לקבוצה תהליכית, שבה כל הזמן מצטרפים עוד ועוד אנשים מכל מיני מקומות בארץ. יש להם הזדמנות להכיר חבר'ה חדשים, חברים חדשים, יכולים לשמור על קשר גם לא במסגרת הנופשון. הגעתי לנופשונים אחרי שחברה שלי נועה הציעה לי להצטרף, והייתי בערך ב10 נופשונים. כל נופשון זה בעצם במקום אחר בארץ. אני חושבת שזה נורא מאתגר להתחיל דברים חדשים. מה יהיה, איך זה יהיה, אני אשתלב נכון, אני אהנה בפעילויות. יש פה חבר'ה מכל הגילאים, מכל הארץ, שלומדים גם אולי קצת להכיר דברים אחרים מהחיים שלהם, כלומר, איפה אתה עובד ואיפה אתה נמצא. אני רואה שככל שעובר הזמן, זה עוזר לי יותר ויותר להיפתח. יש פה סדנאות ויש פה אטרקציות. וגם את התיווך שלנו. את התיווך שלנו. אנחנו יוצאים לפאבים, זה היה איזה רגע כזה שכאילו הסתכלתי עליהם והרגשתי שמשהו טוב קורה כאן. כל המטרה של הנופשונים זה לעברר מהבית, זה לחשוף אותנו לדברים חדשים. על גלישת גלים זה משהו שלא הכרתי בחיים, הים היה קצת מגוון מאוד. פעם ראשונה בחיים שלי שאני משתמש בגלשן. אני ממליץ מאוד להצטרף לנופשון, לצאת משגרת, והנופש זה הזדמנות לנוח. הביא אותנו למורה לגלישה שהוא לימד אותנו לגלוש, ואנחנו חווינו את זה עם הגלשנים, וזה היה מדהים. אני חושבת שהצוות עושה עבודה ממש טובה, בכללי ושכולו טוב בוחרים אחלה צוות. אנחנו מזמינים אתכם בעצם להיכנס לתוך האתר ולראות איזה נופשונים יש בחודשים הקרובים, להיכנס לתוך הנופשון עצמו, לראות את כל הפרטים, לאן הולכים, מה עושים. בעצם החוויה של הנופשון מתחילה כבר בשלב ההרשמה. רואים אותי? אני סבבה? שלום, אני ענבר ואני מרכזת את הנופשוני נוער. יש לנו פעילויות של גלישה ויש לנו פעילויות של בריכה וסדנאות והכל מאוד מאוד מגוון בלוז של מדריכים ממש עוטף, ובעיניי זה ממש המקום הכי טוב לגדול. אפשר להכיר חברים חדשים, לשמור על קשר, עובדה שיש פה ילדים שאני זכרתי מלפני שנה. החניכים שמגיעים אלינו מגיעים מפוזרים ודווקא כל אחד בא לבד, ותמיד תמיד בסוף הנופשון נוצרת קבוצה. מאוד מאוד אוהב את כל הקטע הזה של הגלישה וסאפים וגלשנים. הפעילות שהייתה לי הכי כיפית זה הגלישה, כי ראיתי אתכם עושים דברים שהם לא קלים, וגם מי שניסה ונפל והצליח ולא הצליח ושכב על הגלשן ונפל ממנו שוב, זה היה מהמם ואני גאה בכם. מזמינים אתכם בעצם להיכנס לתוך האתר ולראות איזה נופשונים יש בחודשים הקרובים, להיכנס לתוך הנופשון עצמו, לראות את כל הפרטים, לאן הולכים, מה עושים. בעצם החוויה של הנופשון מתחילה כבר בשלב ההרשמה. אז תבואו. אם יוצאים, מגיעים למקומות נפלאים. לגמרי. סבבה נופשונים זה שירות פנאי מאוד מאוד משמעותי. שאנחנו מוציאים אנשים עם מוגבלויות לנופשים בכל רחבי הארץ,
הם מגיעים למקום שדאגנו, שבדקנו, שהוא מונגש ומתאים למשפחות. ואנחנו מביאים מדריכים שלנו, צוות שלנו, תוכן שלנו, אטרקציות שאנחנו בונים מראש. צוות מדריכים מקצועי, כולם אקדמיים, כולם מוכשרים ועוברים הדרכה לאורך השנה. בסופו של דבר יש לנו צוות מדריכים שמלווה את הפעילות מההתחלה ועד הסוף. אנחנו בוחרים את המקומות הכי טובים, הכי משמעותיים, שבהם באמת אפשר ליהנות ממרחב פתוח, מאווירה שהיא נעימה, ואז בעצם אנחנו מצליחים לייצר איזשהו נופשון שהוא מותאם גם למשפחה, ומצד שני באמת לייצר את השילוב הזה שאנחנו כל כך רוצים. ובעצם הם מגיעים לאיזשהו מרחב שמאפשר להם פשוט ליהנות. כשמצד אחד הם הגיעו למקום שהוא בקהילה, כמו כולם, ומצד שני ראה אותם, דאג להם ושם לב לכל מה שהם צריכים. אנחנו מזמינים אתכם בעצם להיכנס לתוך האתר ולראות איזה נופשונים יש בחודשים הקרובים, להיכנס לתוך הנופשון עצמו, לראות את כל הפרטים, לאן הולכים, מה עושים. בעצם החוויה של הנופשון מתחילה כבר בשלב ההרשמה.